צביקה? אמור להיכנס בנגלה הזאת, אבל הראייה שלנו הייתה כל הזמן שאנחנו חייבים את כולם בפעם אחת, ורק אם ישראל תהיה חזקה, אנחנו נקבל את הדבר הזה. בינתיים אנחנו הולכים ומחלישים את עצמנו לדעת. כמה אחוז... וזה לא יעלה על הדעת. כמה אחוז מהמשפחות בצד שלך מהבחינה הזאת, בתפיסה הזאת? רוב מוחלט של המשפחות. באמת? רוב מוחלט של המשפחות לא מוכנות לקבל עסקה חלקית. אז למה אנחנו שומעים בעיקר את הקול של המשפחות שקורות עכשיו עכשיו? לא משנה מה. זו עבודה טובה של התקשורת. זאת עבודה טובה של התקשורת. לתקשורת ששייכת כמובן לצד אחד של המפה הפוליטית, יש עניין למסמס את המלחמה, כמה שיותר מהר למסמס את המלחמה, ואם אפשר על הדרך גם לזרוק את ראש הממשלה, ולכן הם נותנים שופר ובמה לקולות האלה דווקא. אנחנו באמת לא מקבלים יחס הוגן. פורום תקווה לא מקבל מאותם ערוצים שכולם מכירים את הערוצים האלה. בדרך לפה שמעתי מהדורה שאיננה ערוץ 14, בסדר? שם מדווחים... הגעת לתאו של הקומר לוידוי. כן. עכשיו תשמע, למה אני לא אומר איזו מהדורה? כי זה נשמע לי כל כך הזוי, אולי לא שמעתי נכון. אני בערב אלך ואבדוק את זה שוב. אי אפשר להריץ אחורה שאתה שומע בשידור. אבל מדווחים שם על זה שראש הממשלה פגש את פורום הגבורה ופורום התקווה, לא מציינים בכלל מי זה, מה זה. אתה יודע, זה הורים שקולים שאיבדו את בניהם, אלה הורים שהילדים שלהם חטופים, פורום תקווה, פורום... לא אומרים מה, ואחרי זה קודם אומרים, ומשפחות החטופים יצאו להפגין. אתה מבין, עכשיו מי שרואה את זה בכלל לא יודע, אז אין לגיטימציה בכלל לפורום הגבורה והתקווה. אין איזה משהו שאנחנו לא יודעים מה הוא, ולעומת זה יש את משפחות החטופים.